אחר צהריים טובים. בדרכים. יום חורף סגרירי. הזדמנות נפלאה לדבר על כל מיני דברים שקורים לנו במהלך היום-יום. ואיך באופן ספציפי זה משפיע על שני ילדים סוררים שחיים איתנו באופן כמעט בלתי מורש. השניים האלה נמצאים במאבק מתמיד. כשהם בשלום, אז אנחנו מרגישים נפלא. אבל כשהם בוויכוח או במלחמה, אנחנו בבעיה. הילדים האלה קוראים ראש ורגש. ראש חושב שהוא יכול לכופף את ידי הרגש ולהגיד לה כל הזמן מה לעשות, איך להתנהג, להפחיד אותה מכל מיני דברים. הראש חופר. כל דבר חדש שצריך לעשות, הוא ישר מעמיד קשיים, ישר מעמיד גבולות, ישר מעמיד בעיות. לא מעניין אותו מה הרגש חושבת. רגש, כל מה שהיא רוצה זה להרגיש. היא רוצה לשמוח, היא רוצה לאהוב, היא רוצה לשחק, היא רוצה להישאר ילדה קטנה. ואותה ממש לא מעניינות הבעיות של ראש. כל מה שהיא רוצה זה לחוות. והכי לחוות זה באקסטרים. אז היא במאבק באופן תמידי עם ראש. עכשיו, איפה החלק שלנו בכל הסיפור הזה? אנחנו המבוגרים האחראים. והתפקיד שלנו הוא להקשיב גם לראש וגם לרגש. להיות קשובים להם, לדבר איתם, לשמוע מה הם חושבים, לשאול אותם מה הם רוצים, לגרום לדיאלוג ישיר ביניהם, להתייחס אליהם באהבה לשניהם, לתת תשומת לב קצת לזה וקצת לזה. ואם אנחנו מצליחים להשכין שלום ביניהם ולגרום להם שישתפו פעולה, אז אפשר להגיד שאנחנו חיים בהגשמה מלאה. זה המסר שלי להיום. תגידו לי מה אתם חושבים על ראש ורגש שלכם. אשמח לתובנות, אשמח להערות וגם לחוויות, גם מראש וגם מרגש. סוף שבוע חמים ונפלא לכם. ביי ביי.